שלום לכולם, אני גל איידן, אני צדקית כבר 12 שנים, והיום אני אלמד אתכם איך מכינים סופגניות, כלילות, מהירות, וללא גלוטן כמובן. קודם כל אנחנו שמים שתי שמנת חמוצה, לאחר מכן אחד סוכר וניל, עוד אחד של אבקת אפייה, שתי ביצים, אנחנו שמים כפית של תמצית וניל, וחצי כוס סוכר או שש כפות סוכר, זה שווה ערך. כל ביחד אנחנו מערבבים, משהו כמו דקה, שתיים, ומוסיפים לזה את הקמח, 2.5 כוסות של קמח רב תכליתי ללא גלוטן, כל קמח שתבחרו יהיה מצוין עם המתכון הזה, כל פעם קצת שיתחיל להתערבב. וניתן לזה עוד ערבוב עד שזה יהיה שווה אחידה. בזמן הזה כבר אפשר להרתיח את השמן. אל תיבהלו עם טיפה נדבק, משחררים את זה וממשיכים לעבוד. לפני שהתחלתי, חתכתי כמו מלבנים קטנים כאלה מנייר אפייה, עליהם אני מניחה כדורים של הבצק, ואת זה מכניסה לשמן. שימו קצת שמן על הידיים כדי שהבצק בעצם לא ידבק. גם אם זה משתתח, אין לכם מה לדאוג, זה מתנפח כמובן בשמן. חשוב להקפיד על השמן שהוא באמת יהיה ב-160 מעלות, לא על אש גבוהה וגם לא על אש נמוכה, כי אז הסופגניה לא תתבשל. אם אין לכם מדחום למדוד, אפשר גם לקחת כף עץ, להכניס אותה פנימה. ברגע שיש סביבה בועות, אנחנו מבינים שבעצם השמן חם. טוב, אנחנו לוקחים את הנייר אפייה בצורה עדינה, מניחים בתוך השמן, נותנים לזה טיפה להתבשל, ואנחנו מוצאים את הנייר אפייה. הסופגניות המוכנות כדאי להוציא עם כף מחוררת. בינתיים אני שוברת שיהיה לנו שוקולד לציפוי לסופגניות. ממיסה אותה במיקרו עם כף וחצי שתיים. אחרי שיוצאנו את זה מהחימום, מערבבים את זה עד שזה יהיה במרקם חלק ואחיד. ניקח את הסופגניה, אפשר למלא אותה בריבה. סופגניה קלאסית, נעשה אחת במילוי של שוקולד. אחת עם ציפוי שוקולד, עם סוכריות. שיהיה לנו בתיאבון.